שלומכם בנים בנות צדיקים צדיקות, אני פוטטו צ'יזמן ואני לא הפורטל גן מפורטל. כן, אז היום בסרטון נעשה לכם גיבווי וסוג של אנבוקסינג כדי להראות לכם. אז כן, מחשב ועוד מחשב, 3 מחשבים, טוב, אז לפני זה אני אסביר את החוקים. אתם צריכים לכתוב בתגובות מספר מ-1 עד 100, אוקיי? ואנחנו נשלח לכם את המתנה המיוחדת אם תזכו. אני הולך לעשות עוד הרבה גיבווויז כאלה. זה לא ממש ספיישל, אבל לא יודע מה, זה כאילו מאוד מיוחד, אז זה ספיישל. כן, אז טוב, אז אני עכשיו אראה על מה הגיבווי. אסור אותי ששמתי את האצבע על המסך, סליחה, תסלחו לי. אז כן, הגיבווי הוא על תופים, קרוקס, מנה חמה. כן, זו מנה חמה, זה מנה חמה, אוקיי? הגרסה של הרוטב פיצה המיוחדת, אוקיי? עם הכפית בפנים גם, יש פה, זה all included העניין הזה. כמו שאתם רואים זה משתלב ביחד עם העכבר, עם המקלדת, אוקיי? עם המסך, סתום את הפה, כן? וזה, עם כוס, זה, עם הכל זה משתלב. אז כן, כמו שאמרתי, מה שצריכים לעשות זה לכתוב מספר מ-1 עד 100 בתגובות, אוקיי? אנחנו נשלח את המנה חמה הזאת ישר הביתה שלכם, כזאת היא מיוחדת, בטעם פיצה, 7 דקות הכנה, כמו שאתם רואים. אז כן, אני פוטטו צ'יזמן, אם אהבתם, תשמו את זה בלייק, תצטרפו לצדיקים עוד היום, זה חינם, כן? תצטרפו לצדיקים על ידי לחיצה על כפתור הסאב, ובינתיים סרטונים כאלה יעלו, כי המחשב שלי עדיין לא זה, אני אסדר אותו בהקדם, אז תשארו מעודכנים, יאללה ביי.